תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, מייסד הביטחוניסטים. תודה לך, אמיר, על ההמתנה וסבלנות. שלום, שלום. שלום רב. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. נמצא איתנו גם דוקטור פיני יחזקאלי, ניצב משנה בדימוס, גם כן יחד איתי. אני מזכיר לכם חברים את היחידה של ערוץ טוב, האפשרות שלכם להיות חלק מהחבורה, לדבר ישירות עם המרואיינים בערוץ טוב. הזום הקרוב עם אליהו יוסיאן, בספטמבר גם נופש של ערוץ טוב. פה מתחת לנגן, הקישור, תשאירו פרטים ויחזרו אליכם. תת-אלוף אמיר אביבי, הנושא הזה של הכוונה לעזוב את ציר פילדלפי, מה דעתך על הרעיון הזה? בבקשה. כן, אני אומר שהתנאי הכי בסיסי לדאוג לזה שחמאס לא יוכל להתעצם מצד אחד, ושלא יבריחו חטופים לאיראן מצד שני, זה להחזיק את פילדלפי. חייבים להחזיק את פילדלפי, אי אפשר להחזיק גבול בלי חיילים, זה המצאה שלא קיימת. אני מזכיר שבשביעי באוקטובר היה לנו קונספציה של גבול טכנולוגי עם מעט חיילים, עכשיו רוצים לקחת את זה צעד קדימה ולדבר על גבול טכנולוגי בלי חיילים בכלל. אז מה למדנו מהשביעי באוקטובר? כנראה שלא למדנו כלום. עכשיו, כשמדברים גם על חיישנים, אני לא מדבר על כמה זמן ייקח לעשות את זה, אבל כשמדברים על חיישנים, זה רלוונטי לתת קרקע. מה נעשה מעל הקרקע? מי ישמור על כל ה-12 קילומטר האלה שלא יהיו הברחות? מי ישלוט על מעבר רפיח שלא ייכנס אין סוף אמצעי לחימה? זאת אומרת, כל הרעיון הזה הוא פשוט מנותק מהמציאות. אנחנו חייבים, אבל חייבים להחזיק את פילדלפי עם חיילים מפה והלאה. אני לא רואה גם שאי פעם נעזוב שם את המקום הזה, אלא אם כן כל המציאות של האזרחים של עזה תשתנה. אמיר אביבי, אתה מכיר גם את תוואי השטח, אתה איש שמכיר את עזה. עלתה פה הצעה, העלה פה את זה אלי דקל, מומחה לנושא המצרי, אומר, תראה, על ציר פילדלפי יש לנו מתח עם המצרים, הוא הציע לעשות ציר פילדלפי חדש, 300 מטר פנימה יותר, ובעצם להקים ציר פילדלפי חדש. זה רעיון ישים, זה תופס מים מבחינתך? אין בזה שום צורך. אין בזה שום צורך מסיבה מאוד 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 פשוטה. יש לנו גבול משותף עם המצרים, מאילת ועד רפיח. אז יהיו עוד 12 קילומטר של גבול משותף. מה, אנחנו לא יודעים לנהל גבול משותף עם המצרים? ברור שאנחנו יודעים, אז מה צריך את כל המשחקים האלה? אנחנו יודעים להיות בצד אחד של הגבול, ושיש מצרים בצד השני של הגבול, אנחנו לא ממציאים פה את הגלגל. יש לנו 200 קילומטר כאלה. שאנחנו חולקים עם המצרים, אז עוד 12 קילומטר, זה מה שישנה, מה זה משנה? מה ההבדל בין טאבה לרפיח? אין שום הבדל פה. לא רואה למה צריך בכלל להיכנס לזה. למה אנחנו משחקים את המשחק של המצרים, שכאילו נעלבים פה ועושים בעיות. אני לא הייתי מתייחס לזה, אני חושב שכרגע מה שצה"ל עושה, מפילדלפי הוא מרחיב גם ככה מאות מטרים פנימה לתוך רפיח את המרחב, כדי לשלוט על מרחב שלם ולא רק על הציר, ופה צריך להסביר, לא מדובר פה, כמו באוסלו, שצה"ל יישב על איזה ציר, כלוא בין פלסטינים לבין מצרים. לא, זה לא ישיבה על הציר. צה"ל צריך לשבת על כל רפיח, או על חלק ניכר מאוד מרפיח, והוא מנקה את כל השטח, הוא מייצר את המציאות, שהוא יוכל לעשות את זה. יפה. נושא עסקת החטופים בהקשר הזה, כלומר, אתה אומר, חברים, בשביל עסקת חטופים אין מצב שעוזבים ציר פילדלפי בשביל עסקת חטופים. זה יסכן את החטופים. הרי בסוף אנחנו צריכים להבין שהעסקה הזאת
אנחנו מדברים על 33 חטופים חיים, החמאס מדבר אולי על 18, והוא בא ואומר בואו תתפרקו מכל הנכסים שלכם, כדי לקבל חתן יחסית מהחטופים, ואתה עכשיו תפנה את פילדלפי, מאוד יכול להיות שהם ייקחו עשרות חטופים, יעבירו אותם לסיני, משם לאיראן, מה נעשה? זה חוסר אחריות לחטופים, לבוא ולומר שאנחנו לא נשלוט בפילדלפי, זה גם להעמיד בסכנת החטופים, וזה גם להעמיד בסכנת החיילים שלנו, כי בעצם יש לך כמות אדירה של תחמושת ופעילים בתוך סיני שמחכה להיכנס לעזה. אם אנחנו נפתח את הגבול הזה, אין סוף אמצעי לחימה ופעילים ייכנסו לעזה, חמאס ישקם את עצמו. במקביל הם יכולים להביא חטופים מתוך עזה לכיוון סיני. איך שאתה לא מסתכל על זה, זה פשוט טירוף הדעת לחשוב על זה בכלל. חברים, זה הזמן להצטרף ליחידה של ערוץ טוב, פה מתחת לנגן אמיר אביבי, מייסד הביטחוניסטים, תת אלוף במילואים. אני רוצה להודות לך על הרעיון החשוב הזה, תודה רבה. תודה, אמיר. תודה רבה. תודה לכם, הצופים בבית. להתראות. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.